פרק כ"ד. הראני אדוני, והנה שני דודאי תאנים, מועדים לפני היכל אדוני, אחרי הגלות נבוכדרצר מלך בבל, את יחוניהו בן יהויקים, מלך יהודה, ואת שרי יהודה, ואת החרש, ואת המסגר מירושלים, ויביאם בבל. הדוד אחד, תאנים טובות מאוד, כי תאני הבקורות, והדוד אחד, תאנים רעות מאוד, אשר לא תאכלנה מרוע. ויאמר אדוני אלי, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, תאנים, התאנים הטובות טובות מאוד, והרעות רעות מאוד, אשר לא תאכלנה מרוע. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כתאנים הטובות האלה, כן אכיר את גלות יהודה, אשר שילחתי מן המקום הזה, ארץ כסדים לטובה. ושמתי עיני עליהם לטובה, והשיבותים על הארץ הזאת, ובניתים ולא אהרוס, ונטעתים ולא אתוש, ונתתי להם לב לדעת אותי, כי אני אדוני, והיו לי לעם, ואנוכי אהיה להם לאלוהים, כי ישובו אלי בכל ליבם. וכתאנים הרעות, אשר לא תאכלנה מרוע, כי כה אמר אדוני, כן אתן את צדקיהו מלך יהודה, ואת שריו ואת שארית ירושלים, הנשארים בארץ הזאת, והיושבים בארץ מצרים. ונתתים לזעבה לרעה, לכל ממלכות הארץ, לחרפה ולמשל, לשנינה ולקללה, בכל המקומות אשר אדיחם שם. ושילחתי בם את החרב, ואת הרעב, ואת הדבר, עד תומם מעל האדמה, אשר נתתי להם ולאבותיהם.